ותרד מדרגה אחת. תודה רבה. שלום. אם אני צריך, אני מסמן לך בשיעור. לא צריך פה. אם יש גנגן מסביב, לא צריך פה. אני בא משיעור והולך לעוד שיעור, אסור להיות רטוב. איך קוראים לאבא של ברוך מרדכי דרכי? או אמא שלו? קוראים לו. לא קוראים לאבא שלו. אין שום מקום. אין? קוראים לאבא של ברוך מרדכי דרכי? ישראל? פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת לך לך שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של הגאון הגדול רבי ברוך מרדכי אזרחי ברב ישראל, זכר צדיק וקדוש לברכה, ולעילוי נשמתו של רבי שלמה בן שמחה, זכר צדיק לברכה, לעילוי נשמותיהם של כל החללים שנהרגו בפיגוע האחרון, השם ייקום דמם, ולהבדיל לרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל, ובהם הפצועים הרבים שמאושפזים בבתי החולים, ישלח להם הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה לרמח איבריהם ושסה גידיהם, והקדוש ברוך הוא יתברך שמו ישיב את השבויים ונעדרים, בריאים ושלמים, אל ארץ ישראל, בעזרת השם, בקרוב בימינו, אמן.
פרשת השבוע, פרשת לך לך, שנת תשפ"ד, היא פרשה שעוסקת בדמותו של אברהם אבינו. פותחת הפרשה במילים, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך לארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. ממשיכה התורה ואומרת, ואברך מברכך וממקלך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, וילך יתולות, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. הדבר ראשון, השאלה הידועה והמפורסמת שכולם שואלים, אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לו כאלה הבטחות מפליגות, אז איזה ניסיון יש כאן? הרי ידוע לכולם, חז"ל הקדושים אומרים במדרש, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. אם הניסיון הראשון בלך לך, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו כאן, ועשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו ממון, כמו שרש"י מביא כאן, ועשך לגוי גדול, לפי שהדרך גורמת לשלושה דברים, ממעטת פריה ורבייה, ממעטת את הממון וממעטת את השם, לכך הוא צריך לשלוש ברכות הללו, שהבטיח לו על הבנים ועל הממון ועל השם. אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לו גם יהיה לו פרסום גדול, ויהיה לו גם ממון וגם יהיה לו ילדים. אז מה הניסיון? ניסיון ראשון בלך לך? מה הניסיון? אז ידוע מה שכל המפרשים כאן אומרים, שההמשך של הפסוק זה התשובה. הקדוש ברוך הוא רצה לדעת אם הוא ילך בגלל ההבטחות, או שילך כי הקדוש ברוך הוא אמר לו. אומרת התורה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, לא בגלל שהוא מבטיח לו ממון, לא בגלל שהוא מבטיח לו פרנסה, לא בגלל שהוא מבטיח לו פרסום, אלא וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. הקדוש ברוך הוא כך אמר לו, ויודע הקדוש ברוך הוא כך אמר לו, אז הוא עשה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא בגלל ההבטחות הנלוות. וכאן מביאה התורה פרט נוסף, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. אברהם אבינו היה בן 75 בצאתו מחרן. שואל הספר בת עין, מה אכפת לך בין כמה הוא היה? אתה רוצה לחקור מכמה הוא היה שהוא מיון נזרק לאור כזדים, אתה יודע? וכמה היה בניסיון שלקחו את שרה לבית פרעה, אתה יודע? וכמה היה בניסיון שהוא נלקח לבית אבימלך, שרה נלקחה לבית אבימלך, אתה יודע? הרבה פרטים אתה רוצה לדעת, יש סדר הדורות, שם מופיעים הפרטים לאשורם, כל פרט ופרט. למה היה חשוב לתורה לידע אותנו שאברהם יצא לדרכו, היה בן 5 ו-70 שנה? כך שואל הספר בת עין. אנחנו רוצים בעזרת השם לבאר את הדברים, נתחיל דבר דבור על אופניו, ונתחיל במשנה באבות. המשנה באבות נמצאת בפרק ה', משנה ב'. 10 דורות מאדם ועד נוח, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסים ובאים עד שהביא עליהם את מי המבול. המשנה הבאה, 10 דורות מנוח ועד אברהם, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסים ובאים עד שבא אברהם אבינו וקיבל שכר כולם. עד כאן הדברים שמופיעים במשנה באבות. יש עוד קטע אחד, נראה אותו בהמשך. אומר רבנו יונה, שם במקום, שאברהם אבינו מילא במעשיו הטובים את כל החסרונות של הדורות הקודמים. הדורות הקודמים השחיתו עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא היה צריך להביא מבול על העולם, וברגע שחלפו 10 דורות מנוח ועד אברהם, הגיע אברהם אבינו ומילא את העולם בטוב. עד אז העולם לא היה בטוב, אברהם אבינו הוא מילא אותו בטוב, ועשה טובות כנגד כל רעתם של אנשי דורו. הוא עשה טוב, כל כך הרבה טוב בעולם, שהוא השלים את כל הרוע של אנשי דורו, והצילה מן הפורענות. אברהם אבינו הציל אותם מן הפורענות. אבל נוח לא יכל להצילם. אומר לנו רבנו יונה, נוח לא יכל לעשות את זה. למה? כי לא היה צדיק כל כך. הוא לא היה צדיק כמו אברהם אבינו. ולכן, הוא לא יכל למלא את החיסרון של אנשי דורו. כי אברהם אבינו שם ליבו לזכות גם את אחרים. אברהם אבינו לא עבד רק על עצמו. הוא עבד כדי להפיץ את דבר השם בעולם ולזכות את אחרים בקיום מצוות. וכמו שנאמר, ואת הנפש אשר עשו בחרן, שאברהם מגייר אנשים ושרה מגיירת נשים, והמליך את הקדוש ברוך הוא על יושבי הארץ. על ידי כך הוא המליך את הקדוש ברוך הוא על כל יושבי הארץ הזאת. וכמו שפירש רש"י, בשעה שהוא שולח את אליעזר, פרשת חיי שרה,
הוא שולח את אליעזר למצוא שידוך, ומבקש ממנו שישבע לו, כתוב בפסוק, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אומר שם הרש"י במקום, כשבאתי מחרן לארץ ישראל, אף אחד לא הכיר את הקדוש ברוך הוא כאן. היום הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, שהרגלתי שמו של הקדוש ברוך הוא בפי הבריות, אבל כשלקחני מבית אבי, שהקדוש ברוך הוא לקח אותי מבית אבא והביא אותי כאן לארץ ישראל, היה הקדוש ברוך הוא אלוקי השמיים בלבד, שלא היו באי עולם מכירים בו, אף אחד לא הכיר אותו, ושמו לא היה רגיל בארץ. מה עשה אברהם אבינו? פתח בתי תמחוי, חפר בורות, כל אחד שרצה לאכול נכנס לאוהלו של אברהם אבינו, אברהם אבינו נתן לאכול, אמר כמה מגיע לך בסוף, הוא אמר בבקשה, אתה רוצה לשלם? 500 שקל מנה. אם אתה לא רוצה לשלם, תגיד ברכת המזון. מה זה ברכת המזון? לימד אותם לברך ברכת המזון, ואז הכירו שיש קדוש ברוך הוא, אזן את העולם כולו בטובו, בחן ובחסד ורחמים, ונתן להם לאכול והשקע אותם וברכו ברכת המזון. וברכת המזון אנשים הכירו את הקדוש ברוך הוא והתגיירו. אותו דבר אנשים. אברהם אבינו חפר בארות, בבארות האלה הוא נתן לכולם לשתות מים בלי מחיר, מה שכולם לקחו כסף על הבארות האלה, הוא לא נטל תשלום, וכל מי שבא, היה שם ליד הבארות, היה שם אלונים, כל מיני אלונים, שכל אחד יכל לקרוא שם, כשאתה משקה את הצון מים, אתה יכול מעתיים לעשות, מה יש לך לעשות? אבל מה שעשו, יכול לקרוא, אז קראו אלונים, אלוני הסברה, שעברינו הדפיס אותם, מה יש לך שם, כמה כבוד שמיים יש, ומה הקדוש ברוך הוא עושה, ומה הכוח של הקדוש ברוך הוא, וזה כך, אנשים התקרבו לעבודת הבורא יתברך. זה המעשה של אברהם אבינו. אומר לנו רבנו יונה, אברהם אבינו עשה את הטוב כנגד כל אותו דור שעשה את הרע, עשה אברהם אבינו את הטוב. שואל הספר לחם שמיים, ותימה, הוא שואל על רבנו יונה, שאלה מאוד יפה, והרי בדורו של אברהם היו גם שם ועבר, שם ועבר, שם הבן של נוח, הוא היה ראש ישיבה, למה אתה לא מחשיב את שם ועבר? שם ועבר היה להם ישיבה, ויוד ועליהם ישיבה, אז הם גם עשו פעולות, הם גם אשים שעשו למען כבוד שמיים. אומר הספר ענף עשבות של מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, שאברהם, שם ועבר לא טרחו לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא ברבים. הם ישבו בבית המדרש ועסקו בתורה, אבל הם לא הלכו להפיץ, לא פתחו בתי תמחוי והלכו לעשות הכנסת אורחים ופתחו בארות כדי שאנשים ישתו משם וילמדו תורה. הם ישבו אצלהם בבית מדרש, מי שרצה בא ללמוד אצלהם, הם לא הלכו לעשות החוץ הפעולות. אברהם אבינו כן עשה, מה עשה אברהם אבינו? הפיץ את דבר השם בעולם. וזה מה שנאמר בגמרא במסכת סוטה דף י, על הפסוק ויקרא שם בשם השם כל עולם. אומרים חז"ל, אל תקריא ויקרא אלא ויקריא, מלמד שיקריא אברהם אבינו את שמו של הקדוש ברוך הוא בפני כל עובר ושב. כל אחד שבא אמר לו, אתה רוצה? תברך. תברך, תודה לקדוש ברוך הוא, מי זה הקדוש ברוך הוא, וכך הוא לימד אותו. ועל ידי כך הצליח הרמב״ם להעיב את שם השם על העולם, אז שהרמב״ם כותב בעצמו, שאברהם אבינו אסף מסביבו אלפים ורבבות של גרים. אברהם אבינו גייר אלפים ורבבות של יהודים שמאמינים בקדוש ברוך הוא. כל זה בא מהכוח של העבודה שעשה אברהם אבינו. ולכן אברהם אבינו נטל שכר כולם. למה נטל שכר כולם? ושהוא דאג להפיץ את כבוד הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן הוא אומר, תוכל להבין דבר נפלא, מה שהגמרא אומרת, מסכת ברכות דף מ"ז, לעולם ישכים אדם לבית הכנסת כדי שיזכה וימנה עם 10 ראשונים, תהיה בבוקר מוקדם כדי להימנות מ10 ראשונים, שאפילו 100 באים אחריך, גם אם במניין עצמו יש אחר כך 100, נוטל שכר כולם, כי היית מ10 ראשונים. ככה אברהם אבינו עשה למען הקדוש ברוך הוא והפיץ את שמו בעולם, אז הוא נטל שכר כולם. ובירושלמי, מסכת ברכות, סוף פרק ט', אומר הירושלמי, תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם ראית את הבריות שנתייאשו מן התורה, עמוד והתחזק בה. אם אתה רואה שיש ירידה ואנשים לא כל כך באים ללמוד תורה, עמוד והתחזק בה. לא רק אתה תתחזק, גם אתה תחזק אחרים, תצא לעודד את האנשים ללמוד תורה. ואתה מקבל שכר כנגד כולם, במעשה שלך אתה תקבל שכר כנגד כולם. וכן נאמר, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. הפרו תורתך, אתה עוצר את התורה שלך, משום שעת לעשות לשם. כרגע התפקיד שלי להפיץ את דבר השם בעולם, ולדאוג שידעו כולם מי זה הקדוש ברוך הוא, כי כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, כדי לידע, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. זה המטרה, להרבות כבוד שמיים, אז זה מה שעשה אברהם אבינו. אלה הדברים. עד כאן הדברים שמופיעים בענף עצבות, בעל המשנה הזאת, וכאן הוא מוסיף עוד קטע אחד
מדברי המגיד מדובנה בספרו אוהל יעקב בפרשת נוח. איתה במדרש רבה, פרשת השבוע, פרשה למתת עותת. דוד המלך אומר בתהילים מזמור קופיוד, עמך נדבות ביום חיליך. וההמשך של הפסוק זה לך טל ילדותיך. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, עמך הייתי בעת שהתנדבת לשמי לרד לכבשן האש ולקדש מי ברבים. אני הייתי איתך. מה זאת אומרת אני הייתי איתך? זה שאברהם אבינו ניצל מאור כסדים, זה בזכור הקדוש ברוך הוא דאג לזה, כמו שהגמרא מביאה במסכת פסחים, דף קי"ח, בשעה שהפיל נמרוד הרשע את אברהם אבינו לתוך כבשן האש, אמר גבריאל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ארד ואצנן ואציל את הצדיק. אני ארד למטה, ואני אצנן את הכבשן האש, ואני אציל את אברהם אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני יחיד בעולמי, והוא יחיד בעולמי. נאה והוא יחיד בעולמו, נאה ליחיד להציל את היחיד. אני יחיד והוא יחיד, אני ארד ואני אציל אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה זוכר, הייתי איתך באור כסדים. מה קרה מזה שאברהם אבינו נכנס לאור כסדים? אומר המדרש, ביום חיליך, ביום שכינסת לי אותם חילות ואוכלוסין. אומר המבאר שם על המדרש, כולם באו לראות את הפלא הזה. אור כסדים אי אפשרה להתקרב לשם מעוצמת האש. גם שזרקו את אברהם אבינו לכבשן האש, זרקו אותו באמצעות רוגטקה. זרקו אותו למרחק, שמו אותו על כזה מין מקלע, ועיפו אותו קדימה, היום הוא נקרא בלעז בנג'י, כך קוראים לזה היום. אז הוא זרק אותו למרחק, ונפל בתוך כבשן האש. נפל תוך כבשן האש, כולם באו לראות את זה. מה, אברהם אבינו שורד בתוך האש הזאת, שאי אפשר להתקרב אליה בכלל. וכתוצאה מזה, הרבה אנשים התגיירו, אנשים ראו מה הכוח, אמרו, תראה מה זה, אברהם אבינו בתוך כבשן האש והוא שורד, גרם לכך שהרבה אנשים התגיירו כתוצאה מזה. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ביום חיליך, ביום שכינסת לי כל אותם חילות ואוכלוסים, שכולם באו והתגיירו כתוצאה מהמעשה הזה. לך טל ילדותיך, לפי שהיה אברהם אבינו מתיירא ואומר, תאמר שיש בידי אבון על שעבדתי עבודה זרה כל השנים הללו. למה הוא מתכוון? זה לא מה שכתוב בגמרא במסכת נדרים דף למד ב', שאברהם אבינו הכיר את בורו בגיל 3, שנאמר עקב אשר שמע אברהם בקולי, עקב זה 172, אברהם נפטר בגיל 175, 175 פחות 172 זה 3, מכאן אומרים חז"ל, בן 3 הכיר אברהם את בורו, זה הראיה שלהם. אם אתה אומר שבן 3 הכיר אברהם את בורו, אז אברהם אבינו לא עבד עבודה זרה. ילד בגיל 3 זה לא משמעותי בכלל, אז הוא לא עבד עבודה זרה. אבל ידוע שהמדרש רבה, בפרשת שבוע שעבר, כותב המדרש שבן 48 הכיר אברהם את בורו. כך מביא רב חנינא ורבי יוחנן, תרוויון אמרין, בן ממחת שנים, הכיר אברהם את בורו. אם בן ממחת שנים הכיר אברהם את בורו, החשבון הוא מאוד פשוט. אברהם אבינו נולד 1948, אז נולד אברהם אבינו. דור הפלגה שבנה את המגדל, בנו את המגדל בשנת 1996. 1900, זה השנה שבו בנו את המגדל. בנו את המגדל, ואברהם אבינו ניהל איתם ויכוחים. אם הוא ניהל איתם ויכוחים שלא יבנו את המגדל, זה סימן שאברהם אבינו בן כמה היה. אם אתה לוקח 1996 מינוס 1948, כמה יש לך? 48. מכאן שב-48 הכיר אברהם את בורו, זה החשבון הפשוט. אם ככה יוצא שאברהם הכיר את בורו בגיל 48, אם הוא הכיר את בורו בגיל 48, צריך לומר שמה? שהוא עבד עבודה זרה באותם ימים, כמו שאבא שלו עבד, וכמו שהסבא שלו עבד, אז הוא עבד עבודה זרה. אומר המדרש, היה אברהם מתיירא ואומר, שמא יש בי אבונה שעבדתי עבודה זרה. כל השנים האלו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אל תפחד. מה הטל הזה פורח, אך עוונותיך פורחים. כמו שטל פורח, אתה יש לך יורד טל, אבל ברגע שהשמש זורחת, הטל מתייבש, איננו. כך עוונותיך פורחים. אין לך מה לדאוג, לא יהיה לך עוונות, הכל בסדר גמור, מה שנקרא, תעשה תשובה, והעוונות שלך נמחקים. אבל כאן יש עוד כותרת אחת. מה הטל הזה סימן ברכה לעולם, אף אתה סימן ברכה לעולם. כמו שהטל זה ברכה לעולם, אז אותו דבר, גם אתה סימן ברכה לעולם. בא המגיד מדובנה, ואותו דבר בענף עצבות, ושניהם שואלים אותה שאלה.
אם אתה אומר שיש מחיקת עוונות, אני מבין. מחיקת עוונות, מה, אתה מתייבש, אף העוונות האלה מתייבשים. אני מבין. אבל אם אתה לא לוקח את זה מצד שהעוונות מתייבשים, אלא מה, אתה לזה ברכה, גם העבודה זרה שלך זה ברכה, איך אפשר לומר על העבודה זרה שעבד אברהם אבינו עד גיל 48 שזה היה ברכה? איך יכול להיות? אז הרב עובדיה יוסף זצ"ל כותב תשובה פשוטה מאוד. הוא אומר, כולנו יודעים שאדם שעושה תשובה מאהבה, אז זדונות הופכים להיות זכויות כידוע לכולם. ואברהם אבינו עשה תשובה מאהבה, כי נקרא זרע אברהם אוהבי, אז הוא נקרא אוהב של הקדוש ברוך הוא. אם הוא נקרא אוהב של הקדוש ברוך הוא, אז התשובה שלו הייתה מאהבה. אז אם התשובה הייתה מאהבה, אז כל עבודה זרה שהוא עבד, הופכת לו לזכויות עכשיו, אז זה מה שנאמרה, כמו אתה לברכה, גם השנים האלה עבד לברכה. עד כאן הדברים שכותב הרב עובדיה יוסף בספר ענף עצבות. רבותיי, בא מגי בן נומלה ושואל, ברכה על עבודה זרה, גם אם עשה תשובה מאהבו. איך אתה יכול להגיד ברכה על עבודה זרה, שזה היה ברכה? מספיק שמחלו לה על עוונות האלה, גם בלי זכויות, שנמחה לך על עוון של עבודה זרה, אתה יכול להגיד על זה ברכה? ככה שואל הרב מגיד מדובנה. המגיד מדובנה אומר תשובה, והתשובה שלו נפלאה, בוא נלמד אותה בסייעתא דשמיא, כי באמצעות הדברים שלו, יש לנו עבודה חדשה בכל המהות של אברהם אבינו. אומר המגיד מדובנה, הפסוק אומר, הוכח תוכיח את עמיתך. כאשר אתה רוצה להוכיח מישהו, תדע לך שהתוכחה הזאת צריכה לבוא ממישהו שהוא עמיתך, מישהו שאתה נמצא איתו באותו קו. אם אתה לא נמצא איתו באותו קו, אין סיכוי שתוכל להשפיע עליו. לכן אומרת התורה, הוכח תוכיח את עמיתך. מישהו שהוא איתך ביחד, הוא חבר שלך, הוא נמצא איתך, הוא יקבל ממך את הדברים, אתה תוכיח אותו, אתם נמצאים באותו רמה, הוא יקבל ממך. אבל אם אחד גדול יוכיח אחד קטן, יגיד לו, מה, אתה מכיר את הניסיונות שלי? אתה יודע מה עברתי? אתה יודע מה, ממה אני מתמודד? כמו שהמשנה אומרת, אל תדון את האדם, אז שתגיע למקומו. אתה יודע את המקום שלי, אתה יודע עם מה אני מתמודד? אז מה אתה בא אליי להוכיח אותי בכלל? אז לכן צריך להיות מישהו במידה שלו. מאיפה הוא למד את זה, המגיד מדובנה? הוא למד את זה מגמרא במסכת יומא, דף למדי. אומרת הגמרא, אני עשיר באים לדין. שואלים את העני, למה לא למדת? מה אתה רוצה? אני התחלתי, מתחיל את העבודה ב-8 בבוקר. 7:30 אני יוצא מבית הכנסת, הולך לעבודה, עובד מ-8 עד 8, כדי להביא הביתה 400-500 שקל ביום. יש לי בבית 10 פיות, מחכים לאוכל. אני, אין לי זמן, אני חוזר ב-8 בערב, מתפלל ערבי, אוכל משהו והולך לישון. אני לא אדם, אני עובד עמל כפיים מפרך. אני עובד, אמנם שכר מינימום, 35 שקלים לשעה. אני צריך להביא אוכל הביתה. אני, אין לי זמן ללמוד. שבת, אני לומד. מה אתה בא אליי בתביעות? מביא ואם לא ראיה, מאיפה באה הראיה? הראיה מגיעה ממי? מהלל הזקן. למה הלל הזקן? כלום היית אני יותר מהלל הזקן? שאמרו עליו על הלל הזקן שמה? שהמרוויח טראפיק ביום. מה זה טראפיק ביום? נגיד משהו כמו 200 שקל ליום. זה הסכום שהרוויח. 100 שקל הלך לפרנסת אנשי...
השם בסייעתא דשמיא. אתה רק מסתכל על אותו דור, כמה אהבת תורה, מוסר שמיא באבטליון שיעור, שבת חורפית. אם אתה בבית שלך רואה 21:00 גשם ושלג, מה אתה עושה? ושמתי בפוך הבנייך. אתה נכנס לפוך ועושה מ8 עד 8 תשבטו שבתכם, בן פורת יוסף, בבוקר אתה בוטח את התריס לראות מה גובה השלג בסייעתא דשמיא. תראה כמה אנשים הלכו לשמוע כל תורה בשבת, מערב עד ערב, כל הזמן, וכשלא היה כניסה, עלו לגג כדי לשמוע שיעור תורה. כלום, היית אני יותר מהלל? שואל המגיד בן דומנה, מביאים לו דוגמה? מביאים לו דוגמה? מביאים לו מעני כמותו, למה? הוכח תוכיח את עמיתך, זה צריך להיות מישהו שהוא עמית שלך, עמית שלך, אז הוא איתך ביחד. מה הקטע הבא? באים להשאיר, אומרים לו, לא למדת? אני למדתי. ריבונו של עולם, יש לי עסקים באוסטרליה, יש לי עסקים בהונג קונג, יש לי עסקים בסין, יש לי עסקים ברוסיה. אוסטרליה, עכשיו כבר יום שישי. ברומניה עכשיו יום שלישי, הם תמיד גונבים יום אחד. אז עכשיו יום שלישי עכשיו שמה. והונג קונג זה ככה, וזה ככה, ושם ככה. איך אפשר ככה? איך אני יכול ללמוד? אני לא יושן, כי באוסטרליה כשאני 11 בלילה, שם נהיה בוקר. וברומניה ככה, ובאוסטרליה, בסין ככה, אני יכול לעבוד ככה? שבת, אני לומד. מי מביאים לו ראיה? לא מביאים לו מילל הזקן. מי מביאים לו ראיה? כלום, היית עשיר יותר גדול ברבי עזר בן חרסום? אמרו עליו שיש לו 1,000 אוניות בבתי מלון, בבתים, כלום, היית עשיר ממנו? אומר המגיד בן דומנה, מה אתה לומד? שכדי להוכיח את השני, מה צריך? צריך להיות מישהו שהוא איתך. מה אומר, הוכיח, תוכיח את עמיתך, שיהיה איתך ביחד. אומר המגיד בן דומנה, בוא תראה דבר יפה. חז"ל הקדושים אומרים בקהלת רבה, אילו האדם היה אומר, הבל הבלים, הכל הבל. מה לך, זה אומר, עזוב אותך, העולם הזה הבל הבלים. היית שומע לו? ותגיד, כמה כסף יש לך שאתה אומר הבל הבלים? כמה כסף יש לך? יש לך 100,000 שקל בכוח לקשיש, ועוד 50,000 בקרן רקפת ומקפת. ברוך השם, רבו, אתה בן 80 מ200,000 שקל. אומר, הבל הבלים, בטח הבל הבלים, מה יש לך? אבל אם בא בן אדם ששווה מאות מיליונים ואומר לך הבל הבלים, כי כל הכסף הוא מחזל, באמת שלמה לא נחשב לכלום, הוא אומר לך הבל הבלים. זה נשמע. אומר המדרש, אם בא אחד ואומר לך אין כמו הקדוש ברוך הוא בעולם, אומר למה ניסית משהו אחר? מי יכול להגיד ואתה שומע את הדברים שלו? שמגיע יתרו ואומר, אתה ידעתי, כי גדול השם מכל האלוהים, מאיפה אתה יודע? כי הוא עבד את כולם. עבד את כולם, הוא אומר לך, אתה ידעתי, כגדול השם, הדברים שלו נשמעים. עד כאן הדברים שאומר המגיד בן דומנה בסייעתא דשמיא. אם ככה, הוא בא ומוסיף עוד דבר אחד. אומר המגיד בן דומנה, ואני רוצה להביא לזה משל לתקופתנו, בסייעתא דשמיא. נפטר לפני 1.5 שנים, הצדיק רבי אליהו, רבי אורי זוהר. ודאי שמעתם עליו, הכרתם אותו. היהודי מיוחד במינו. אין לכם מושג כמה זכויות יש ליהודי הזה בהחזרת אנשים בתשובה ורישום ילדים לבתי ספר. מה הכוח שלו? מה היה הכוח שלו? אתם יודעים מה הכוח שלו? היית רוצה לבוא לשכנע מישהו, לרשום ילדים לבית ספר, הוא היה בא, היו באים נערים חילונים לשמוע אותו. מה הוא בא ואמר להם? רבותיי, על מה אתה מדבר איתי? אתה אומר, שבת? מה אתה עושה בשבת? שבת הוא עושה ככה וככה. אומר לו, אורי זוהר, תשמע, ההנאות שלך בשבת חוויתי. כל מה שאתה מדבר איתי. אני אומר לך, אחרי כל ההנאות שאתה מדבר איתי, מכל סוג ומין וצבע שהוא, אני אומר לך, אין הנאה יותר גדולה מלשבת עם הילדים בליל שבת, לדבר איתם דברי תורה. אין דבר כזה. אתה מלך, אשתך מלכה, הילדים נסיכים, יושבים אתה והילדים, מדברים דברי תורה, אין עונג רוחני צרוף יותר מהנאה הזאת. מי יכול להגיד את זה? אחד שהיה שמה, ונהנה מכל הונאות העולם הזה, וחזר בחזרה ואומר לך, אדוני, אני אומר לך שההנאה הזאת הכי טובה. אתה שומע מישהו למה? כי הוא היה שם. הוא היה שם בכל ההנאות שאתה אומר, אני עושה את ההנאה הזאת והזאת בשבת. אומר, עזוב אותך, איך אתה משווה את זה אחד לשני? יש הנאה יותר גדולה מדף גמרא. אז כשהוא דיבר על זה, הדברים שלו נשמעו. למה הדברים נשמעו? כי הוא היה שם. הוא היה שם ויצא משם, רבותיי, אל תדברו אבלים. אני מדבר איתכם עכשיו, הייתי שם, חזרתי משם, ואני אומר לכם, אין עונג צרוף יותר מלשבת עם בני המשפחה בשבת. אין דבר נעלה יותר מזה. כשהוא אמר את זה, הדברים נשמעים. כשהוא בא ואמר להם, רבותיי, אתם יודעים מה זה חינוך של שומרי תורה ומצוות? אתם יודעים מה זה ילד שמכבד הורים? אתה יודע מה זה כבד את אביך ואת אמך?
איך הוא סיפר בהתפעלות שהוא נכנס יום אחד הביתה והילדים קמו ממקומם לכבודו. הוא שאל אותם מה קרה להם? מה קרה? מה הכל בסדר? מה קפצתם? אומר לא כתוב, אמרו לנו בבית ספר שאבא נכנס, צריכים לקום. זה דבר שהוא לא ידע אותו קודם. הוא החדיר באנשים את המודעות מה זה חינוך של שומרי תורה ומצוות. מה נותן חינוך של שומרי תורה ומצוות. עד כאן הדברים שאני רוצה ללמוד מדברי המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, בוא ותראה. כאשר אנשי דורו של ירמיהו, הוא שכנע אותם לא לעבוד עבודה זרה. שכנע אותם לא לעבוד עבודה זרה. תראו מה כתוב כאן בנובי, ירמיהו פרק ממדלת. אומרים לו אנשי דורו, הדבר אשר דיברת אלינו בשם השם, איננו שומעים אליך. מה אתה רוצה, שנפסיק לעבוד עבודה זרה? לא שומעים אליך. למה? כי אסון נעשה את כל הדבר אשר יצא מפינו, לקטר למלאכת שמיים, ולהשיך לנסחים, כאשר עשינו אנחנו באבותינו, מלכנו ושרינו בערי יהודה ובחוצות ירושלים. עבדנו עבודה זרה, הקרבנו קורבנות למלאכת שמיים, לשמש, לירח, לכוכבים, ונסבה לחם, היה לנו פרנסה בשפע, ונהיה טובים, היה לנו מצוין, ברוך השם, ורעה לא ראינו. עבדנו למלאכת שמיים, עבדנו לשמש וירח והכוכבים והמזלות, ברוך השם שפע, קדוש ברוך הוא נתן לנו הכל. ומן אז חדלנו לקטר למלאכת שמיים, הפסקנו להקריב עבודה זרה, הפסקנו לעסק לנסחים, חסרנו כל, ובחרב וברעב תמנו. שמעתם מה הם אומרים לו? מאז שהפסקנו לעבוד עבודה זרה, מה נהיה? רק צרות. נזה, היה כל טוב, ברוך השם, הכל הסתיח, עכשיו נהיה רק צרות. זה אומרים אנשי דורו של ירמיהו, ככה הם אומרים לו. אומר המגיד מדובנה, הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, לאברהם אבינו היה ארבע מסכת עבודה זרה שכללה 400 פרקים. 400 פרקים כללה מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו. מה זה 400 פרקים? מה זה? 400 סוגים של עבודות זרות שאברהם אבינו כתב עליהם. מה רצה אברהם אבינו להגיד לנו בזה? הוא רצה להגיד דבר אחד. רבותיי, אני עבדתי את העבודות הזרות האלה. עבדתי אותם, אני מכיר אותם, ואני אומר לכם שהכל הבל הבלים. מי יכול להגיד לך הבל הבלים על עבודה זרה? אתה יודע מי? אחד שעבד את זה. אחד שהיה שם, הוא יכול להגיד לך הבל הבלים. אם נוח יבוא להוכיח עובדי עבודה זרה, ויגיד להם תפסיק לעבוד עבודה זרה, זה שטויות והבלים. אומר למה? אנחנו מקריבים למלאכת שמיים, לא חסרנו דבר, על מה אתה מדבר? למה אתה אומר זה שום דבר? מי יכול להוכיח אותם, אומר המגיד מדובנה, אחד שהיה שם, אחד שטעם אותם, אחד שעבד את העבודות זרות, ויודע שהכל הבל הבלים, הוא יכול להוכיח. הוא, 400 פרקים עבודה זרה של אברהם אבינו. אומר המגיד מדובנה, מה כתוב כאן? פשוט מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה פוחד שעבדת עבודה זרה? מה יהיה עם זה? מה אמר לקדוש ברוך הוא? יהיה קטל! מה, תל ברכה לעולם, אף אתה ברכה לעולם. שאלנו, מה ברכה לעולם? מספיק שהוא עבד עבודה זרה ונתכפר לו, מה ברכה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, על פי המגיד מדובנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה שעבדת עבודה זרה, זה יהיה מנוף. למה? לזה שתוכל להוכיח אנשים שעובדי עבודה זרה. תשתמש בכוח הזה, תשתמש ביכולת הזאת, להוכיח אנשים שלא יעבדו עבודה זרה. אז עד הרבה. זה שעבדת עבודה זרה, זה ייתן לך את הכוח להילחם כנגד עובדי עבודה זרה. לכן יהיה קטל לישראל, אלה הדברים שכותב הספר המגיד מדובנה, דבר נפלא. לאחר ההקדמה הזאת, בואו ניכנס לפרשת השבוע. דיברנו כבר פעם, ונחזור על היסוד פעם נוספת, לפני שניכנס לסוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה. המשנה באבות, אחרי שהבאנו את שני המשניות האלה, 10 דורות מאדם ועד נוח, ועשרה דורות מנוח ועד אברהם, יש עוד משנה. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. ידוע לכולם מה שכותב שם רבי חיים מוולוז'ין בספרו רוח חיים באבות. אומר לנו רבי חיים מוולוז'ין, במשנה הקודמת לא כתוב אבינו. 10 דורות מנוח ועד אברהם, אין אבינו. בפרשת, כשהתורה מדברת, המשנה מדברת על ניסיונות, נאמר 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. למה? כי אבא נקרא אבא כשהוא מוריש לילדים שלו. אז הילדים נולדים בורידים שלהם, בעורקים שלהם,
כבר זורמים הניסיונות שאבא עבר. מתהלך בתומות צדיק אשרי בניו אחריו. כשאדם עובר ניסיונות, הבנים שלו באופן אוטומטי זה חלק מהם. חלק מהם. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו, אצל יצחק זה כבר בברידים. בברידים. כי ברגע שאברהם נולד לו יצחק, ליצחק בעורקים יש כבר את 10 ניסיונות. זה כבר לא ניסיון אצלו. למה? אומרים המפרשים ראיה יפהפיה. הכתוב בפרשת השבוע הבא, שקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שיוולד לו בן, ויקרא לו יצחק. למה יקרא לו יצחק? אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. מה זה יצחק? מה אומר שם רש"י? י' כנגד 10 ניסיונות, ומה יש לך? צדיק, כי שרה הייתה ב-90, ח' כי אברהם הוא נימול ב-8 ימים, וק' כי אברהם היה בן 100. יפה מאוד. המפרשים שואלים שאלה נכונה מאוד. זה שיצחק היה ב-8 ימים, יפה מאוד. זה שאמא שלו הייתה ב-90 שנה, גם יפה. זה שאבא שלו היה ב-100, גם יפה. מה קשור 10 ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו? אברהם אבינו התנסה בניסיונות, מה זה קשור אליו? זה שאברהם אבינו התנסה ב-10 ניסיונות, זה כבר נמצא ביוד של יצחק. זה כבר אצלו. למה זה כבר אצלו? כי אם אברהם הלך ועבר את הניסיונות האלה, זה נמצא בעורקים הראשיים של יצחק אבינו. כשהוא נולד, יש לו כבר את 10 הניסיונות. זה כבר נמצא אצלו בתוכו. למה? כי אם אברהם עבר את 10 הניסיונות, הוא נתן לו את הכוח להמשיך הלאה. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, למי קוראים אבא? אין קוראים אבות אלא ל3. ואין קוראים אמאות אלא ל4. נכון? אנחנו בעזרת השם. עוד 6 חודשים נהיה בפסח, בעזרת השם, בבית המקדש, בעזרת השם, כי יבוא משיח צדקנו בעזרת השם עד אז. ומה נאמר שם? 3, מי יודע? 3, אני יודע, 3 אבות. 4, מי יודע? 4 אמאות. יפה מאוד. אין קוראים אבות אלא ל3, אין קוראים אמאות אלא 4. מי זה אבא? למי קוראים אבא? אבא קוראים למי שעבר ניסיונות. מי שלא עבר ניסיונות לא קרוי אבא. למי קוראים אמא? לאמא קוראים מי שעברה ניסיונות. מי שלא עברה ניסיונות לא קרויה אמא. היום היורשת של רחל אמנו, היא אמא. היא עברה ניסיונות בשכלל ישראל. היא הכניסה בנו את כל היכולות של רחל אמנו. רבותיי, היו לנו עוד 2 נשים שהביאו 4 שבטים לעולם. מי זה? בלהה וזלפה. למה לא אומרים 6 אמאות? למה אתה לא אומר 6? כי בלהה וזלפה לא עברו ניסיונות. מי שלא עובר ניסיונות הוא לא אמא. אמא ואבא זה מי שעובר ניסיונות, זה אבא ואמא. מה עושה ניסיונות? ניסיונות מרומם את האדם, מרומם אותו. נס להתנוסס. עשה לך נחש ושים אותו? נס, למעלה. ניסיונות, ניסיון מתחיל בנס, אתה מתרומם, הניסיונות מרוממים אותך. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות. מאיפה זה מתחיל? אחד אומר מאור כזדים, השני אומר זה מתחיל מלך לך. אחד אומר זה מסתיים בלך לך, אשר בלך לך אל ארץ המוריה. אחד אומר זה מסתיים בקבורת שרה. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. רבותיי, ודאי שהניסיונות נותנים כוח. כותב רבי חיים מוולוז'ין, זה שהיהודים היו מסוגלים לבוא מתימן וממרוקו ומתוניס, לעזוב את הכל מאחריהם ולא לקחת כלום מאחריהם, לבוא לארץ ישראל ולכונן את הפרה, לא עכשיו, בשנות התחילה של שנת צדיק ועוד לפני צדיק באו לארץ ישראל וגרו פה בעירום ובחוסר כל. מאיפה זה נובע? מלך לך מארצך. כשאברהם אבינו הלך נתן לנו כוח לעזוב את תימן ואת מרוקו ואת הונגריה ואת רומניה ואת פולין ואת רוסיה, עזבו ובאו לארץ ישראל ונעשו עם ספינות וספינות טבעו בדרך רק בגלל הניסיון של אברהם אבינו בלך לך. רבותיי, הניסיון האחרון של עקדת יצחק, זה שאברהם אבינו היה מוכן לקחת את הבן האהוב שלו, שנולד לו ל-100 שנה ולעקוד אותו, נתן כוח לכל יהודי להקריב את הבן שלו לקורבן. ראיה, גמרא במסכת גיטין, מדרש באיכו, חנה או מרים ושבעת בניה, לא משנה השם שלה. ברגע שמה, אדם בא ומוכן למסור עוד ילד ועוד ילד ועוד ילד ועוד ילד, מגיע הילד האחרון, הילד השביעי, שהמדרש אומר שהוא בן 30 חודש. הוא אומר שם הקיסר, בוא, הוא רוצה להיות אומני. בוא, אני אזרוק את הטבעת, הוא ירים את הטבעת, אני אגיד שהוא יתכופף, הוא יגיד שהוא לא יתכופף. לפחות יישאר לך ילד אחד. ככה אני מצטייר, אומני, השארתי לילד אחד, זה מצטייר טוב לציבור. אומרת לו חנה או מרים, תשמע, אני צריכה לדבר איתו על זה. תן לי בבקשה כמה דקות לדבר איתו. נכנסו לחדר צדדי, אומר המדרש,
והלכה והניקה אותו, נתה לו לאכול חלב בן 30 חודש. שאל הרב יעקב גלינסקי, למה נתה לו לאכול? הרי בן כה הולך למות. אמר, אם מקריבים לקדוש ברוך הוא קורבן שישקול עוד 200 גרם, או 300 גרם, כל חי לב לשם שהקורבן יהיה יותר מושלם, זה הקורבן הזאת של מרים. רבותיי, יש הספד שכתבה חנה, זה מופיע. יש שבע גופות אחד אחרי השנייה, עומד גם הרג את השביעי, בא התינוק אומר להם, חבל עליך קיסר, חבל, אני לא הולך לכופף, תהרוג אותי, בשעה קלה אני אצל לחי בגן עדן. כשנמר הילד השביעי ושכב על הרצפה, אמר לו, לך אצל אברהם אבינו ואמור לו, אתה עקדת אחד, אני עקדתי שבע. שאל הרב שך בישיבה, לא הבנתי, אחד שבע, מה? מה כאן הוויכוח? אומר, בזה שאתה עקדת אחד, נתת לי כוח לעקוד שבע. למה? כי זה שאין לך אחד, זה אותו דבר כמו שלי אין שבע. התוצאה של שנינו, יש ילדים בסוף. אותו דבר. אתה נתת לי את הכוח לזה. זה הכוח. מה אמרה אמא שכל השבע שכבו על הרצפה? אין לי שעה שאני יותר מרוצה מכם מאשר השעה הזאת. שגידלתי ילדים שמוכנים למסור את הנפש על קידוש השם. אין לי שעה יותר של קורת רוח, אמרה אמא ליד מיטותיהם של השבע. ההספד מופיע בהרחבה גדולה. מאיפה הכוח? מעקד הסיצחוק. מה שלא עבר אברהם, עבר יצחק. אברהם אבינו היה בריא מיום לידתו עד יום מותו, שום חולי הוא לא ידע. הוא מת בגיל 175, לקחו אותו 5 שנים לפני הזמן, כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה. היה בריא. זה שהוא קיבל זקן לבן, זה הייתה בקשה שלו, הוא ביקש. בבקשה ריבונו של עולם, תיתן זקן לבן קודם, ואברהם ושרה זקנים באים הימים, זה בקשה שלו. ביקשת, קיבלת, זה שלך. רבותיי, אברהם אבינו לא ידע חולי, יצחק אבינו 57 שנים עיוור. מ-123 עד 180, 57 שנות עיוורון, שחז"ל אומרים עיוור חשוב כמת, זה יצחק אבינו. אברהם אבינו היה לילד לא טוב בבית, שלח אותו מהבית, כי כך אמרה שרה, כל מה שתאמר אליך שרה שמע בקולה, זרק אותו מהבית. יצחק אבינו גידל את הג'ולי כזה, עשה בתוך הבית. גידל אותו בבית, ונשותיו של יצחק אבינו עשו אש בתוך הבית, זה אחד הסיבות שיצחק התעבר, מהשנן של אלו, מהשן שהם עשו בבית, מזה הוא התעבר. עיוור, בגיל 123 עיוור עד 180, עיוור חשוב כמת. הוא עיוור 57 שנים, איסורים של חולי, מסמל יצחק אבינו. לגדל ילד בבית, ילד שירד מן הדרך, מאיפה? מיצחק אבינו. יעקב אבינו, לא היה לו ניסיון כזה. אבל נעדרים היה לו בבית. לוקחים לו את יוסף, 22 שנה יש לו בן נעדר. הוא יודע מה זה, שאין לך ילד בבית, ואתה מחכה לו. מביאים לו קטונת ואומרים, בקשה, חיה רעה חלטו. לחוות חוויה שאין לך ילד ואתה לא יודע איפה הוא. אין לך לא קבר ולא גופה ולא כלום. מביאים לך אחד, בבקשה, תכיר. מי עבר את זה? יעקב אבינו. אברהם קבר את אשתו, היא הייתה בת 127. יעקב אבינו קבר את רחל, היום יום תירתה. בת 36 הייתה ילדה. 36. יעקב אבינו בן 99 כשקבר את אשתו רחל. ילדה שנחטפה. מי חווה? לא אברהם ולא יצחק. מי חווה? יעקב אבינו. קושי בשידוכים, תקועים בשידוכים. מי חווה? אברהם אבינו לא חווה את זה. למה? הוא היה בן 25 כשהוא התחתן. 25 זה גיל צעיר. שרה הייתה בת 15. יצחק אבינו בגיל 40, אבל בגיל 37 בכלל לא יכל להתחתן. יעקב אבינו מתי התחתן? אתם יודעים מתי? 84. אני לא אומר למישהו שבא אליך ואומר, שמע, אני צריך שידור, אני בן 30, אתה אומר לו, שמע, יעקב אבינו 84, תירגע, אתה עוד ינוקה. לא, אבל תדע, כל אחד מהאבות עבר תהליך זיכוך. כל אחד. למה? כל אחד התרומם, ניסיונות. היוד של יצחק זה 10 ניסיונות, כבר נמצא בוורידים של יצחק כשהוא נולד, אפילו שעדיין לא הייתה עקדה בכלל, זה כבר נמצא בתוכו. למה? כי הפוטנציאל של אברהם אבינו לעשות עקדה הייתה אצל אברהם, הוא כבר העניק את זה ליצחק אבינו, זה כבר בפנים.
רבותיי, בא יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, במצרים, אצל אשת פוטיפר, בבית של אשת פוטיפר, עומד יוסף ואומר, ריבונו של עולם, אבא התייסר, סבא התייסר, סבא רבא התייסר, אני לא עברתי ניסיונות. אני לא עברתי ניסיונות, בבקשה, ריבונו של עולם, תן ניסיונות. למה, איפה אתה נמצא? ברמדה? מה זה לא עברת ניסיונות? איפה אתה נמצא? אחים מכרו אותך! אחים שיסו בך כלבים! אחים זרקו עליך אבנים! בתוך בור! מפשיטים לך את הבקוטונת! מפרידים אותך מאבא שלך! זה לא ניסיונות. ריבונו של עולם, תביא ניסיונות. והיא אחר הדברים האלה, כשהוא פתח את הפה ואמר, אני רוצה ניסיונות, מה מיד? ותישא אשת אדוניו. אמר קדוש ברוך הוא, בבקשה, ניסיונות, אין בעיה. לא אברהם התנסה באריות, לא יצחק התנסה באריות, לא יעקב. בבקשה, אתה תהיה הדוגמה. מיד ותישא אשת אדוניו. אומרים חז"ל, יוסף הצדיק סלסל בשערו. כך כתוב. אומר לה, קדוש ברוך הוא, אתה מסלסל בשערותיך? חייך שאני מגרה בך את הדור. מה זה מסצל בשערות? מה חשבתם שהיה לו בלורית הוא עשה פן? מה זה מסצל בשערות? כתוב בחז"ל, שערות זה דינים. שערות זה דינים. למה? עשיו מה היה? אדמוני וסעיר. שני מהויות של דינים, גם אדמוני וגם שערות. מה היה אצל יעקב אבינו? איש חלק. הוא מידת החסד, שום דבר אין לו. זה יעקב אבינו. התחיל יוסף מסלסל בשערו, אמר ריבונו של עולם, בבקשה, תביא לי דינים. דינים, בבקשה. אחר הדברים האלה, אחרי הדיבורים האלה, ותישא אשת אדוניו. עמד בניסיון הזה, קיבל מדרגה של אבא. אבא אמרנו, אין קוראים אבות אלא לשלושה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. אמהות זה ארבעה, שרה רבקה רחל לאה. יוסף הצדיק קיבל מדרגה של אבא, לא מושלם, אבל הוא קיבל מדרגה של אבא. איפה קוראים לו אבא? שלקחו אותו בקרקרה במצרים, איך קראו לו? אברך. מה זה אברך? אבא רך. אבא קטן. מה ההבדל בין אבא קטן לאבא גדול? שלא אומרים אלוקי יוסף. אבל הוא אבא! מי שמפחד מעין הרע, מה אומר? ענה מזרעה יוסף קטינה. אתה מיוסף, אתה מזבולון. מה אתה אומר ענה מזרעה זה יוסף קטינה? אתה שייך לזבולון. נכון? רחל אמנו, מרחל מבכה על בניה, מענה להינחם. מה את מבכה? את אמא של בניה? את אמא של יוסף ובנימין. איזה בניה? היא מסרה את הסמלים לאחותה, כל עם ישראל שייך לה. אז היא אמא של כולם, כולם. יוסף הוא בן, הוא בן של יעקב אבינו, אבל הוא אבא. איפה אני רואה שהוא אבא? כי אברהם יש לו שחרית, ויצחק יש לו מנחה, ויעקב יש לו ערבית, וליוסף יש מוסף של שבת. אף אחד מהשבטים לא נמצא באושפיזין, אף אחד לא. אף אחד. היחידי שהוא באושפיזין, יוסף הצדיק. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף. על פי שיטת הגר"א, על פי הארי הקדוש, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף הוא השישי, ספירת יסוד. רבותיי, יוסף הצדיק היחידי שנמצא בארבעת המינים. ארבעת המינים, רק לפני שבועיים החזקנו, שלושה שבועות החזקנו ארבעת המינים. מה ארבעת המינים? אתרוג כנגד אברהם אבינו שנאמר, ואברהם זקן, כתוב, והדרת פני זקן. הדרת פני זקן זה הדר של הזקן, אברהם אבינו נאמר, ואתרם שרה זקנים באים בימים. ונאמר על פרי עץ הדר, זה אתרוג. לולב זה יצחק אבינו שנאמר, כפות מרים. ויצחק אבינו אמר לאבא שלו, תקשור אותי חזק, כפות אותי חזק. אז לולב הוא שלו. הדסים כנגד יעקב אבינו, שלושה בדי הדס, יעקב אבינו אבא השלישי. מה ההדס רכוש בעלים, אף יעקב רכוש בבנים. כמה בנים היו לו? 25 ילדים. עם כל אחד נולדה תאומה, ועוד דינה, 25 ילדים. ערבה כנגד יוסף, מה ערבה? שתיים, אף יוסף שתי בנים, מנשה ואפרים. מה ערבה מתייבשת לפני כולם, אף יוסף מת לפני כולם. בן כמה הוא היה? בן 110 שנים. איפה מופיע קבורתו של יוסף? איפה מופיע? קבורתו של יוסף מופיע בחומש בראשית, הוא לא מופיע בחומש שמות, שם כל השבטים מהו. למה בחומש בראשית? כי בראשית זה ספרם של אבות, אומר הרמב"ן. ספרם של אבות, יוסף הוא אבא. אם יוסף הוא אבא, לכן הוא נמצא שם ברשימה. וימת יוסף בן 110 שנים, וישם בארון במצרים, שם נמצא המיטה של יוסף הצדיק. יוסף נקרא אברך, יש לו תפילה, יש לו מין בארבעת המינים, הוא שייך למידה הזאת. רבותיי, רק יוסף זכה לזה. למה?
עמד בניסיון של אשת פוטיפר, קיבל תואר של אבא. ניסיון זה מרומם את האדם, ניסיון זה נס, שים אותו הנס. אתה רוצה לקבל תואר של אבא, אתה רוצה תואר של אמא, צריך לעבור ניסיונות. שרה אמנו, בית פרעה, בית אבימלך, 90 שנות עקרות. אתה מקבל תואר של אמא. רבקה אמנו עקרה, גדלה בבית של לבן ובתואל ויצא כמו שיצא. ניסיונות כאלה, לשמור על עצמה בצורה הזאת, לגדל בבית את עשיו ולא להגיד כלום, למרות שהיא אוהבת את יעקב, אבל קיבל תואר אמא. רחל אמנו, לאה אמנו עקרות. רחל אמנו בניסיון של נסירת הסימנים לאחותה. את מקבלת תואר אמא. בלהה וזלפה הם לא אמאות. למה? אין ניסיונות, אתה לא אמא. אמא זה מי שעוברת ניסיונות. אז על שם נקראו שתיים על שם רחל ושתיים על שם לאה. זה היסוד שלנו. רבותיי, אלה הדברים, בואו נגיע לפרשת השבוע. ניסיון ראשון בלך לך, מה הניסיון? לעזוב את הבית, ללכת לגלות. אל הארץ אשר הרקע, בלי ידיעה לאיפה הולכים, למה הולכים, שום דבר, יוצאים לדרך. זה ניסיון מספר אחד. הוא מגיע, קדוש ברוך הוא מבטיח לו, אל תדע, הגדלה שמך, יש לך פרסום, אתה תזכה לממון. הוא מגיע לארץ ישראל, מה קורה? אברהם אמרנו מקודם, מפיץ את דבר השם בעולם, רבותיי, יש קדוש ברוך הוא, תפסיקו לעבוד עבודה זרה, תתרחקו מעבודה זרה. הוא מגיע לארץ ישראל, יש לו מלא אנשים שהוא מפיץ את דבר השם בעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא רעב. והיא רעב בארץ מלבד... רעב? רעב? מה אמרו לו כולם? אברהם, 2025 שנה העולם עומד, לא היה פעם אחת רעב. פעם אחת רעב לא היה. שפע! שפע! חז"ל הקדושים אומרים בדור המבול, זרו פעם אחת ל-40 שנה והיה אוכל ל-40 שנה. שפע עולמי! מאז שבאת ואמרת שהקדוש ברוך הוא מביא שפע, אתה יודע מה נהיה? רק צרות הבאת עלינו. מה עושה אברהם? אבינו, אין לו ברירה. הולך למצרים. מה קורה במצרים? הוא מכניס אותה בארגז, ורוצה להעביר אותה את המכס. כמה שתרשו אני משלם, הכל בסדר גמור. אומר המוכש, לא, לא, לא. אם אתה מוכן לשלם הכל, כנראה שיש פה. מיד מוציאים אותה החוצה. מה אנחנו עושים? יש פרסום, כותרת ראשית בגלובס למחרת בבוקר. הרב של היהודים ניסה להבריח אישה בארגז. תוקם ועדת חקירה ממשלתית. מה אתה להבריח? אישה בארגז? מה זה? יופי, לוקחים אותה לפרעה. רגע, הבטחת לי ילדים, לא? איך ילדים, אשתי אצל פרעה, איך ילדים? אברהם לא שואל שאלות. וילך אברהם כאשר דיבר אלו בשם. הבטחת ילדים. כמה זמן יש מהבטחה לילדים עד שהגיעו ילדים? כמה זמן? 25 שנה, 75, נכון? ואברכך, ואגדלה שמך. מתי נולד יצחק אבינו? בגיל 100, 25 שנה יש הבטחה ובסטנדביי. לא שואל שאלות. לוקחים אותה אבימלך, שום דבר, אין לו שאלות. כמו שם, הבטחת לי פרסום, איפה פרסום? כשאברהם אבינו חזר בחזרה, ואברהם כבד במקלה, בכסף, בזהב, לאיפה הוא חזר בחזרה? וילך אברהם, הוא חזר למסעיו, בכל המקומות שהוא היה קודם, וכולם אמרו לו, אברהם, איפה הכסף שדיברו? אתה תהיה כסף, אתה פרסום, איפה זה? וחזור כשהוא חזר עם שרה, ואברהם כבד במקנה, בכסף, בזהב, לכל התחנות של אלה שאלו שאלות, הוא ענה להם תשובות. זה הניסיון של לך לך הראשון. מה הניסיון השני? ויראה בארץ, הזכרנו אותו. אז השלישי, לקיחת שרה. הניסיון החמישי, מה הוא? הרביעי, מה הוא? מלחמת המלכים. אומרת התורה בפרשת השבוע, מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה בשנת 2050 לבריאת העולם, מלחמת העולם הראשונה, אומרת התורה בפרשת השבוע. בואו נקרא את הדברים בפנים. אומרת התורה, פרק י' ד', ויהי בימרם רפל, מלך שינר, אריוך מלך אל עשר, כדר לעומר מלך אילם, ותידל מלך גויים, עשו מלחמה את ברע מלך סדום, ואת בירשה מלך המורה, שינב מלך אדמה, ושם עבר מלך צבועים, ומלך בלע אי צוהר. מלחמה, מלחמה ראשונה בעולם, עד שנת 2050 לבריאת העולם, לא היה מושג של מלחמה. קין רצח את הבל, זה רצח את זה, בודדים. מלחמה? להרוג מיליוני אנשים על כלום? מי? מלחמת העולם הראשונה. 2050 לבריאת העולם, מגיע מלחמה, שבראש המלחמה מי נמצא? אמרפל. מי זה אמרפל? אומר רש"י, אמרפל זה נמרוד, שלוש שמות היו לו. מה הוא? אומרים חז"ל, קראו לו כוש,
קראו לו נמרוד וקראו לו אמרפל. למה אמרפל? אמר לאברהם אבינו, פה לכבשן האש, גמרא בעירובין. בדף, כך מביאה הגמרא. רבותיי, אתם יודעים מי זה אמרפל? זה נמרוד. אתם זוכרים משבת שעברה? מה עשה נמרוד? מה עשה נמרוד? הוא היה גיבור צייד, לפני השם, הוא הראשון שהתחיל למרוד, הוא היה מורד בקדוש ברוך הוא, ומה הוא עשה? הוא החליט לבנות מגדל. והיא כל הארץ שפה אחת, ודברים אחדים, והיא כל נושא מקדם, והמצאו ביקה, בארץ שינר, וישבו שם. מה הם הולכים לעשות? מה הם הולכים לעשות? בוא נבנה עיר ומגדל, וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם, ונפוץ על פני כל הארץ. מה הוא הולך לעשות? מה? מגדל. בשביל מה הוא צריך מגדל? למרוד בקדוש ברוך הוא. מה עושים כדי למרוד בקדוש ברוך הוא? מה עושים? שפה אחת ודברים אחדים. ביחד ננצח. יחד. כולם ביחד, שפה אחת, דברים אחדים, הולכים למרוד בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא עשה להם כלום. בדור המבול הוא הרג אותם. בדור המבול הוא השחית אותם. לא נשאר זכר, חוץ משמונה אנשים וגם חיות. שום דבר לא נשאר. פה לא עשה להם כלום. למה? הולכים לפגוע בו, לא פוגעים בבן אדם לחברו. הפגיעה בו. כשפוגעים בבן אדם לחברו, גוזלים, אונסים, זה פגיעה בבן אדם לחברו. שם אין קיום. אין עולם. פוגעים בי, אין שום בעיה. לא צריך להרוג אתכם. אחד רומנית, אחד אנגלית, אחד צרפתית, אחד אמהרית, אחד זה, אף אחד לא מבין את השני, נגמר הסיפור. ראש הסמל של האחדות בעולם, אמרפל, בונה מגדל, כולם מאוחדים, אחדות. מה אחדות? למרוד בקדוש ברוך הוא. אחדות של מרידה בקדוש ברוך הוא, ביחד לנצח את הבורא יתברך. והאדם הרשע המרושע הזה, החל להיות גיבור צייד, הוא הרוצח מספר אחד של העולם. האדם שהעיף מיליוני אנשים, והרג מיליוני אנשים במלחמה על כלום, זה אדון נמרוד. הוא אמרפל. במלחמה הזאת השתתפו גם מלך סדום, ובמלחמה הזאת הלכו ולקחו בשבי את כל תושבי סדום, בתוך סדום נמצא גם אחיין של אברהם אבינו. קוראים לו מה? לוט. אומרת התורה, ויקחו את רכוש סדום ועמורה ואת כל אוכלם וילכו. רבותיי, יש שבויים. יש שבויים, פעם ראשונה בעולם יש שבויים. מי? אנשי סדום. ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם וילכו. והוא יושב בסדום. לא 220 שבויים, אלפי שבויים. אלפי שבויים נמצאים כאן על כף המאזניים. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי והוא שוכן מלוני ממרא. מי זה הפליט אומר רש"י? עוג מלך הבשן. למה? למה עוג מלך הבשן? שנפלט מן המלחמה. ואותו דבר גם פלט מדור המבול. התרגום מביא כאן, לא התרגום, בעל הטורים מביא, זה היה מיכאל, לא משנה. עוג מלך הבשן בא. מה רצה עוג מלך הבשן? מה אתם חושבים? הוא עובד בצלב האדום? מה הוא בא להגיד? הוא בא להגיד לאברהם, אבינו, כי הוא ידע שאברהם יצא למלחמה, ואז מה יקרה שהוא יצא למלחמה? הוא ימות במלחמה, הוא יוכל להתחתן עם שרה. עוג מלך הבשן, בן פורת יוסף, ניצל מהמבול, יש לו תוכניות עתידיות. אברהם ימות, והוא יתחתן עם שרה. רבותיי, זאת אומרת שעוג ידע 100% שאין סיכוי שאברהם אבינו הולך למלחמה וחוזר בשלום. אין סיכוי. למה אין סיכוי? בגלל שמתחמר מלחמה על מיליוני חיילים. ארבעה ניצחו את החמישה. אין לנו מושג בכוחות שלהם. אתם חושבים, ארבעה מחמישה אנשים מדמיינים? היו איזה כמה אנשים, מה היה כאן בעולם? זה לא כמו היום, סין זה 1.5 מיליארד ועוד הוא 1.8 מיליארד, ויש לך ביחס לו העולם 8 מיליארד. לא יודע אם היה בתן ורות, היה פחות מזה, אני לא יודע. למה אני לא יודע? מסיבה פשוטה. אתם יודעים למה? כי כתוב במדרש, ויולד בנים ובנות. למה לא כתוב במספר שלהם? למה לא כתוב במספר? ויתח פחשד, ויה פחשד, ויולד בנים ובנות. היה לתיירת, הכי ירד ולד, עוד 750 שנה, ויולד בנים ובנות. למה אין מספרים? חשבתם על זה פעם? אחד יגיד, מה אכפת לך? מה משנה לך מספרים? אתה מדבר איתי על דור המבול, בסוף הכל הושמד, אז מה אכפת לך כמה מספרים? לא, אני רוצה לדעת כמה מספרים, מעניין אותי כמה היה להפחשד. רוצה אותי לדעת, אם אתה מעניין אותך, בבקשה, תקשר למשרד הפנים. והכי אנוש 90 שנה ויודע את כנען, והכי אנוש אחר יודע את כנען, 500 שנה, 15 שנה ו-800 שנה.
ויולד בנים ובנות. אז כמה הוא חי? הוא חי עוד 815 ועוד 90 שנה, אז כמה זה? 900 שנה, בראבו, ויולד בנים ובנות. אומר המדרש, כמה ילדו באותן דורות? אתם יודעים כמה ילדו באותן דורות? אחד אמר אחד ליום, ואחד אמר אחד לשלושה ימים. אתם בסדר? אומרים חז"ל, בעזרת השם, כדאי להתקן בבית. לעתיד לבוא, יבוא מלך המשיח, עתידה אישה שתלד בכל יום. כך אומרת הגמרא בשבת. אחד לא האמין, הוציא אותה החוצה, הראה לו ביצים. אתה לא מאמין? אתה בוא איתי החוצה. אך ולמה? הראה לו תרנגולת. אמרנו, מטילה ביצה בכל יום. אמרנו, אתה צודק. ככה יהיה לעתיד לבוא, בעזרת השם. מה, אפשר ללדת בכל יום? אמרנו, למה לא? למה אפשר ללדת בכל יום? 9 חודשים עד שהילד גודל, נכון? צריך לתת לו מטרנה, צריך להחזיק, עד שיוצאים לו השיניים, עד שהוא הולך מוישלה. לא, לוקח זמן. באותו דור לא היה שום בעיה, לא מטרנה, לא שום דבר. לא מטרנה, לא גרבר, לא בננות. יצא החוצה, על המקום, באותו יום התחיל ללכת. האמא אמרה לו, בבקשה, תביא את המספריים, תביא את המספריים. חתכו את חבל הטבור, בבקשה ילקוט, יש לך לאכול גזר וקולורבי. על הבוקר הראשון, לאכול ישר גזר וקולורבי. לא נתנה לו. משהו רך בגלל שיני חלב. ישר, ישר, תפוח עץ גרנד, על ההתחלה. לא גרבר. למה? ברוך השם, היו בסדר. מוישלה, שלום! אני אשלח איתך את אחיך החדש, ברוך השם. בראבו. כמה ילדו בחודש? 30. בשנה? 365 ילדים. ב-10, 3,650. ב-20, כמה? 7,300. ב-30? 10,500, בן פורת יוסף, 11,000, בכמה? ב-30 שנה, כמה יש לך? כמה יש לך ב-30 שנה? אתם יודעים כמה זמן הם חיו? 900 שנה! יש לך עכשיו כזה? תלחץ, בבקשה. 900 כפול 365. אין לך מספיק מקומות בזה. זה יוצא החוצה. אז מה תכתוב לך? תשמע, אבל חבל על המחשב, ויולד בנים ובנות, היה בסדר, אבל... ככה מהאוזן שלך תתחיל לעשות בניירת, אם יצא לך טוב, בראבו. זה היה אותו דור. אתה מבין על מה אתה מדבר? אתה מבין? עצת ידי בנים עוד לא היה. קדוש ברוך הוא ריחם על אותו דור. גם לא עבדו קשה, היו נוטים 1 ל-40 שנה, והיה להם תבואה ל-40 שנה. מזג אוויר כמו מפסח עד עצרת כל השנה כולה. לא ידעו חולי, מחלה לא הייתה בעולם. מחז"ל היו גיבורים ועצומים, היו מהלכים ברחוב ורואים אריה, אז כמו שאם אתה רואה יתוש, מה אתה עושה? ככה? ככה הם היו עושים לאריה. אם אריה היה בא, אומר לו, לך! לא פחדו מהאריות. לא, מקק אולי כן, אריה לא. כך כתוב. רבותיי, ללמד אותנו מה היה אותו דור. יוצאים למלחמה, על מה? לא שטחים, לא מדינות, לא מים, כלום. על מה מלחמה? 14 שנה, 13 שנה, עבדו, מרדו, מרד מיסים, מהר, הנה נגמר הסיפור. לקחו את לוט בשבי, מלחמת העולם הראשונה. בא הפליט, אומר לאברהם אבירי, בוא יעשה את המלחמה. וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו, ילידי ביתו, 18,300, וירדוף הדן. אברהם אינו בא, ערב פסח, כל הישיבה, קדימה, יש מלחמה. ועוד הרב, ערב פסח, עשית מצות, אומר, לא, אני יודע מצות, עכשיו אין מצות, עכשיו כולנו יוצאים לקרב. מה קרה? אומר, לא נלקח בשבי. ואם זה יהיה מחר, אחרי... לא, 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 עכשיו, עכשיו הולכים למחנה, עכשיו, בערב פסח, עכשיו. אוג, נאמן נקרא שמו אוג, והשהוא ראה את אברהם אבינו עושה עוגות בליל הסדר. הוא אמר, מה זה עוגות האלה? לכן נקרא אוג. יוצאים למלחמה. מי יוצא? אוגדה. 318 חיילים. אוגדה. מי המפקד? אברהם אבינו. יופי. יוצא למלחמה, כתוב בחז"ל, וירדוף אדם. אם יצאו 318, מה צריך להיות כתוב? וירדפו אדם. מה זה וירדוף אדם? מי רדף? הוא לבד. מי זה הוא לבד? מי הבד? 318 הלכו! כולם ברחו! מי רדף? וירדוף, מי רדף? אברהם. אחד אמר, לא רק אברהם לבד. מי עוד היה? אליעזר. אליעזר בגימטריה? 318. יופי. גימטריה. אברהם רדף עם גימטריה. שניים רדפו. אבל כתוב וירדוף אחד. אומר היפה תואר, אברהם אבינו לא רדף. אברהם אבינו היה רמטכ"ל. הוא נתן הוראה לאליעזר. אליעזר, תראה מהר, ימינה, שמאלה. אברהם אבינו היה מאחורה, הוא המפקד של המבצע. הוא המפקד, הוא אומר למליעזר, הוא היה חייל. יפה מאוד.
אחרי זה כתוב מה? ויחלק עליהם לילה הוא ועבדיו. אז אם כתוב הוא ועבדיו, סימן שמה? שהיו פה עוד, אמרת כולם ברחו. אז מי זה עבדיו? אומרים המפרש במדרש, לא, אליעזר לקח איתו עוזרים. הוא ידע שהוא החייל, אם הוא הולך לראות, מישהו צריך להביא לו את הנשק, לא? ואפה מאוד. עם מה אברהם אבינו יצא לרדוף אחריהם? עם מה הוא יצא לרדוף? עם מה הוא יצא לרדוף? הוא יוצא למלחמה. עם מה הוא יצא? עם מה? הוא יצא עם ספר חובת הלבבות. שער הביטחון. שם שער הביטחון ויצא לדרך. חובת הלבבות של רבינו בחיי. עם זה הוא יצא להילחם. זה הכל. זה אברהם אבינו. מאיפה אני יודע? כי הספר בת עין כותב בספר שלו. ואברהם בן 5 ו-70 שנה, בסתום אומר, 75? גימטריה ביטחון. לכן התורה כותבת לך 75, לומר לך שאברהם אבינו היה מצויד במידת הביטחון. ועם הביטחון הזה אברהם אבינו הלך. עם זה הוא הלך, עם מידת הביטחון. רבותיי, מה קורה? הנה הולך במידת הביטחון, וברוך השם מחזיר את לוט, ומחזיר את כל הרכוש, ומחזיר את כל השבויים, כמו שכתוב בהמשך. הוא חוזר בחזרה עם כולם ביחד. מה הוא מבקש? בלעדיי, רק אשר אכלו הנערים, וחיל הקשים אשר הלכו איתי, הנרש כל וממרה, הם ילכו חכם. איך הגיעו פה הרנש כל וממרה? אומר רש"י, הם שמרו על הכלים. הם שמרו על הכלים, וחלק כחלק, החלוקה הזאת. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא, ובואו נלמד כאן יסוד נפלא בעבודת השם לכל אחד ואחד מאיתנו. על מלחמת המלאכים, אני לא נכנס עכשיו לשאלה, איך היה מותר לאברהם אבינו לצאת למלחמה הזאת? על מה ולמה? בגלל שלוט נלקח בשבי, אתה יוצא למלחמה שאתה ודאי מת. אוג מלך הבשן הלך והגיל לו מתוך ידיעה שהוא מת. למה אתה יוצא למלחמה אם אתה יודע שאתה מת? למה אתה יוצא למלחמה? וירק את חניכה, ואומרים חזל, הוריקו פניו כנגדה, ואמרו לו, אברהם, לאיפה אתה הולך? אנחנו כולנו נמות. אמר אברהם, אני הולך, ואני נלחם, ואין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה להילחם. למה אין לי שום בעיה להילחם? כי אני נלחם למען למות על קדושת שמו. גם אם אני מת, אני מוכן למות. אין לי שום בעיה. למה אני מוכן למות? למה? כיוון שיש כאן עניין של קידוש השם. ואני יוצא למסור את הנפש שלי על קידוש השם. קידוש השם של מה? מה קידוש השם? כל המפרשים דנים. ראיתי בספר ברוך יומרו, עמוד שין ג', יש לו מאמר מאוד ארוך להסביר שיות שבלוט נמצא מלך המשיח, לכן הוא יצא להילחם. מי שרצה יעיין שם בספר הזה, יש שם הסברים יפים. אני שרוצה, אני רק מביא, הקרדיט הוא שלו, אני רק מביא מה שהוא אומר. אני בעזרת השם רוצה ללכת בכיוון אחר היום לגמרי, בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, בואו נלמד ברשותכם דבר נפלא. והיסוד הנפלא שאני רוצה להביא בפניכם, הוא היסוד שקשור לגמרא. והגמרא הזאת נמצאת במסכת סוכה. אבל לפני שנגיע למסכת סוכה, עוד נדבך אחד של רבינו בחיי, ביחד עם דעת זקנים בעלי התוספות. שואל רבינו בחיי שאלה נכונה. כתוב בפסוק שהוא לקח 318 עבדים, אם הוא לקח 318 עבדים, אז היו 318, אז איך אתה אומר שהוא הלך עם הגימטריה? איך יכול להיות? הרי אחוז 318. מה קרה? אומר הדעת כנים בעלי התוספות, ואותו דבר מופיע ברבינו בחיי, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. אברהם אבינו אסף את כל החיילים, כולם, ואמר להם, חיילים יקרים יוצאים למלחמה, אני מזהיר אתכם. אחד שיש לו נשא אישה ולא לקחה, הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו. מי שנטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו. מי האיש אשר? מה? בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. מי האיש הירא ורך הלבב? מה זה הירא ורך הלבב? הירא מעבירות שבידו, מי שיש לו עבירות בידיים, בקשה ללכת. מיד כולם הלכו, אומר רבינו בחיי. כולם הלכו. למה? יש לו עבירה. פחד, הולך הביתה. מי נשאר? אליעזר. אליעזר נשאר, והגימטריה של אליעזר זה 318. יפה מאוד. כולם הלכו, למה? אברהם דיבר בפניהם. כותב רבינו בחיי. אבל העניין היה כי המספר הזה הם ילידי ביתו של אברהם אבינו, אוכלי שולחנו. ואחר שנזדרז לצאת למלחמה, מיעט אותם והוריקן, לפי שהזכות הוא המנצח ולא ריבוים. מה הזכות? וזה שהולכים צדיקים למלחמה, זה הניצחון, ולא ריבוים.
מה אתה חושב שיש לך בעיה עם 10,000? מה היה אצל גדעון? באו עוד ועוד ועוד, אמר לו, לא רוצה, לא רוצה אנשים, לא רוצה חיילים. כמה נשארו שם? כמה? 300 מלקקים, מופיע בספר שופטים. כל מתראה שהוא לא קורא על הברכיים ולוקח מים, אותו תיקח. 300 מלקקים מול מאות אלפים חיילים של מדיין, אומר, כן, אני לא צריך יותר. 300 מלקקים, לא צריך יותר מזה. 300! למה? לא ריבוי הכמות קובע, האיכות קובעת. לקח 318, יש עבירות, לכו הביתה. מי נשאר? אחד נשאר. אחד, אליעזר. אליעזר הזה, הוא זכה כנגד כולם. אומר דעת כנים בעלי התוספות, על אותו דבר. אומר, אני רק רוצה להוסיף תוספת שלו. והיה רק את חניכיו שאמר להם אברהם למלחמה, אנחנו יוצאים. מהאיש הירא ורך הלבב, הירא מהעבירות שבידו, ילך וישוב לביתו. כיוון ששמעו כך, הלכו וחזרו להם, ולא נשאר עם אברהם, כי עם אליעזר לבדו. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני חותם כולם, תשחרר את כולם, חייך, שאני נותן כוח לאליעזר, כנגד 318 חיילים. מה שאליעזר יעשה, 318 חיילים לא יעשו. אז לא צריך 318, אחד יכול לעשות פעולה של אוגדה. אליעזר יעשה את הפעולה הזאת. עד כאן הדברים. רבותיי, אחרי שקראנו את זה, אני רוצה בעזרת השם להסביר. דבר ראשון, אולי נציג את השאלה של הכלי יקר, הוא אומר, אני לא מבין. אז בשביל מה הוא לקח 318? מצד אחד אתה אומר 318, מצד אתה אומר שהיה אחד, והרדוף אדם. אחרי זה כתוב עבדה ויקם, אז היה עבדים. הוא אומר, משהו לא מסתדר פה בכל המערכת הזאת. והתשובה שלו היא נפלאה, ואני רוצה בעזרת השם לעמוד על התשובה שלו בקצרה, למרות שהיינו יכולים להאריך עוד בזה הרבה, אבל אני רוצה להוציא את התוצרת, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור, עוד נחזור לגמרא הזאת. ישנה גמרא יפהפייה, כל גמרא יפה, אבל יש גמרא שכל כך מתאימה למצב שלנו היום. אומרת הגמרא, סוכה דף למד א' מעשה בסבתא אחת, סבתא לסבתא ל... סבתא זקנה, לא כתוב עד כמה הייתה הסבתא הזאת, שהגיעו העבדים של ריש גלותה, וסחבו מהחצר של הקרשים. למה? סחבו מהקרשים קרשים כדי לשים בסוכה של ריש גלותה. סחבו קרשים, יפה מאוד. הסבתא פתחה את המצלמות, היה לה מצלמות בגינה, וראתה שסחבו לה שמה את הקרשים, והיא זיהתה שזה עבדים של ריש גלותה. מה היא עשתה? הלכה לרב נחמן. אמרה לרב נחמן, רב נחמן, העבדים של ריש גלותה גנבו ממני קרשים! כך הוא אמר, רב נחמן לא השגיח בה, לא הסתכל עליה, יפה מאוד. אמר לו, מה, אתה לא מסתכל עליי? אתה לא שם לב אליי? אתה אומר, אתה יודע מי אני? ומי את? אני נכדה של אברהם אבינו, שיצא למלחמה עם 318 עבדים, בבקשה לא לזלזל. סבתא אבל חכמה? למה, מה חשבת, רב נחמן נכד של מי? של אנטיוכוס. מה? אני נכדה של אברהם אבינו? נכדה של אברהם אבינו? שיצא למלחמה כנגד שלוש מאות. יפה מאוד, אז מה קרה? התחילה לצעוק, אדוני, אני נכדה של אברהם אבינו. אמר רב נחמן לתלמידים, עזבו אותה. סתם צועקת, בלי שום תועלת. מה שמגיע לה זה רק דבר אחד, מי עצים. זה מה שמגיע לה. מה שעולה עצים, זה תיתן לה. למה? יש דבר שנקרא בשם תקנת מריש. אדם שגנב לבנה, גנב לבנה, היה חסר לו לבנה, חסר לסקת כוחה, חיפש לבנה לא מצא, גנב, השם ירחם גנב, לקח את הלבנה, קבע אותה בבניין, סגר אותה, שם מלט, ומחרת בבוקר הוא היה פה לבנה, איפה היא? משתכל במצלמות, רואה שכן שלו, אומר, גנב את הלבנה, תביא אותה בחזרה. זה כבר בקיר, שמתי אותה בקיר, עשיתי על זה יציקה מלמעלה, ושמתי על זה ביג'יבון, ושמתי מלט, ושמתי שליחתה על זה. אתה רוצה, בבקשה, כמה עולה לבנה? 5 שקל, בבקשה. בבקשה, 5 שקל, בבקשה. אתה רוצה? אתה רוצה, בבקשה, יש פה חנות מנדל, תלך אליו, עולמך 5 שקל בלוק, אם אתה צריך הובלה, קח עוד 20 שקל מונית. קח 50 שקל, וגרום על ישראל. למה? תקנת מריש. כי אם תגיד לו עכשיו לפרק את הלבנה, מה הוא יעשה? הוא יעשה דבר, הוא אומר, תלך לחיים תומר שלום, אני לא לוקח את הלבנה. יפה מאוד. אותו דבר, אחד גנב קעת של צמר, ועשה מזה סוודר. מתברר שגנבת לו את הבגד, אמרת, בבקשה, תפרום את הסוודר. בבקשה, תוציא את השרוול ותוציא החוצה. אמר, קח את השרוול, קח בבקשה 100 שקל, תקנה לך צמר, אני לא נותן לך את זה. זה נקרא תקנת מריש. אמר רב נחמן,
היא רוצה שיפרקו את הסוכה של ריש גלותה, למה? כי גנבו לה קרשים, אל תיתנו לה שום דבר. מה תיתנו לה? דבר אחד, תיתנו לה בבקשה כמה שולד מעצים, זה הכל. יופי, עד כאן הגמרא. גמרא יפה, מה מונח כאן? למה רב נחמן לא ענה לה? מה מונח כאן שהיא אמרה שהיא נכדה של אברהם אבינו? מה מונח כאן בדמי עצים? יש על זה חידו, יש על זה בני סוסחור, יש על זה הרב אליושיב, יש על זה אורך לנר, יש על זה חתם צויפר. השיעור שלם רק על הסוכה הזאת של הרבנית הסכנה הזאת והצעקות שלה. רבותיי, נעזוב את זה בצד. אני רוצה להקריא בפניכם את הדברים של רבי צדוק הכהן מלובלין, אור חדש של ציון תאיר, אל הדברים שלנו בתקופה הזאת. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין בספר דברי סופרים אות זין. אין ליהודי להתייאש משום דבר. שמעתם? אין ייאוש בעולם כלל. שמעתם? אין ליהודי להתייאש משום דבר. בין בענייני הגוף, שאמרו חז"ל, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על שיש מן הרחמים. מי אמר את זה? מי אמר? אתם זוכרים? חזקיה המלך. יפה מאוד. הלאה. אפילו חרב חדה על צווארו, אל יתייאש מן הרחמים. בין בענייני הנפש, פירוש הדבר, אדם שנשתקע בחטא, שקוע בחטא עד הגרון, מלא עברות. בא השטן, אומר לו, חזקאל, חבל על הזמן, נעלו בפניך דלת, אין סיכוי, אתה בדיוטה התחתונה, אז זיבולה בטרייטה, אתה שם לא יוצא. אל תשמע לו. בתוכו מנשה, חתרו לו חתירה מלמטה. אל תשמע לו. גם מי ששקוע בענייני העולם הזה עד הגרון, שקוע אחרי תאוות העולם הזה, בא השטן אומר לך, תשמע, אתה בחיים לא תצא מזה. אל תשמע לו. ממשיך רבי צדוק, רבותיי, אור, אור, אור. וכל בניין האומה הישראלית בא אחר הייאוש. הקדוש ברוך הוא בנה את עם ישראל. על ידי מי? אברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורך כנשים. בת כמה הייתה הרבנית? 90 שנה. בן כמה היה אברהם? 100. כשבא המלאך בשבוע הבא ואומר לשרה, שוב ושוב אליך כעת חייו, הנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו. מה כתוב בפסוק? ותצחק שרה בקרבה לאמור. מה? אחרי בלותי הייתה לי עדנה, בגיל 90, בגיל 100, אני יכול ללדת? אברהם בן 100, אני ב-90, יכול להיות? לא יכול להיות. ואם היה רצונו של הקדוש ברוך הוא לפוקדם, שואל רבי צדוק, יש בעיה לפקוד את אברהם? בן 48 שנה הכיר את בורו, יגיד לו למול בגיל 50, בגיל 52, גימטריה בן, יוולד לו בן, ושרה תהיה בת 42. למה הקדוש ברוך הוא חיכה עם זה עד 100? 100! למה עד 100? ושרה ב-90, סיבה אחת פשוטה. כי רצה הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא רומיין, למעט בנס, הוא לא רוצה ניסים גלויים. אישה בת 100 יולדת זה נס גדול, הקדוש ברוך הוא לא אוהב ניסים גלויים. אלא מה? משום שהקדוש ברוך הוא רצה שהאדם ידע שכל התפקיד שלו, שלא לייאש את עצמו. באיזה גיל? גם אם אברהם אבינו בן 100 ושרה ב-90. אל תאבד תקווה, גם שאתה בן 100 ואשתך ב-90 שנה, כי יהודי אסור לו להתייאש. ובנה הקדוש ברוך הוא את הבניין של האומה הישראלית דווקא בדרך הזאת. וכן הישועה דה לעתיד לבוא. דאין בן דוד בא עד שהתייאשו כולם מן הגאולה. אתה יודע מתי בן דוד בא? כולם ידעו, עזוב, אין סיכוי. אין סיכוי, מה? רוסיה תוקפת. לבנון תוקף, חיזבאללה, טרללה, מצרים, סיסי, סימחי, כולם ביחד פה, מי יודע מה הולך להיות פה, ואיראן שולחים בקטמים, וזה שולח קשטמים, וזה פשטמים, בקיצור, שם ירחם, השם ירחם, מה יהיה פה? מה, רב, מה הולך להיות? אבל אל תתייאש מן הגאולה, יפה מאוד הלאה. עד כאן הדברים, רבותיי, שימו לב. ואברהם אבינו, מה הניסיון הרביעי של אברהם אבינו מלחמת המלכים? ואברהם אבינו, ראש האומה הישראלית, פתח בדבר זה שלא להתייאש משום דבר. כשנשבע לוט ונתייאשו כולם מהצילו, מה אמר עוג מלך הבשן? צא למלחמה ותמות. ויוריקו את הרע, הוריקו פניהם. מה אמרו? אברהם אבינו, תצא למלחמה, שלום, תהיה מליץ יושר על כולנו. כל טוב, אתה תמות בראשם, נלמד משניות, אם נשמע את רב אברום בן תרח.
בעזרת השם, נלמד משניות, הכל בסדר, אל תדאג. לך לשלום ותנוח בשלום על משקפך. כך אמרו לו כל ה-318 תלמידים. כולם התייאשו, אומר אברהם אליעזר, בוא! עם 318 אנשים, בוא! מי זה 318? ה-318 ברחו, מי נשאר? גימטריה. הוא הולך עם הגימטריה ביחד. מה עושה? שואל רבי צדוק, תגיד, מה זה השם הזה אליעזר? מה זה השם אליעזר? אליעזר רבי אברהם, מה זה השם הזה? אומר רבי צדוק, בוא תראה, בפרשת יתרו יש לך את השם הזה. משה רבינו קרא לבן שלו, אליעזר, שם האחד, שם האחד, ושם השני, למה אליעזר? כי אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. מה קרה? משה רבינו הרג את המצרי, הוא מגיע לשם, אומרים, הנה הוא הרג את המצרי והתמנהו בחול. פרעה רוצה להראות שהוא, מה שנקרא, הוא לא, אין לו סנטימנטים, הוא לא מרחם על אף אחד, תפס את משה רבינו, הזמין את הקוסטינר, זה שיודע להוריד ראשים, שם את משה רבינו עם בגד של אסיר מצרי, עמד ככה, בבקשה, תוריד לו את הראש. טח! נותן מכה, נשבר החרב. מה עושה משה רבינו? זה נהיה חרס, זה לא רואה, ומשה רבינו ברח. איך הוא קרא לבן שלו? אליעזר. הקדוש ברוך הוא, אלי, עזר לי. בלי שהקדוש ברוך הוא עזר לי, לא היה כלום. שכבר היה חרב פרעה על צווארו של מוישה, והשם יתברך עזר לו גם לאחר ייאוש, שאין להתייאש משום דבר. אומר רבי צדוק, וכאן אני רוצה להוסיף קטע אחד, אומר רבי צדוק, אתה יודע כמה זה ייאוש בגימטריה? 317. אם אתה מכניס את הקדוש ברוך הוא אחד מעל ה-317, אתה יודע מה אתה מתקבל? 318. אברהם אבינו יצא למלחמה עם מים, 318, אנשים לא נשארו. שואל הכלי יקר, למה הוא לקח דווקא 318? היה מעגל אותם, 300. כמו המלקקים, 310. למה 318? כי אברהם אבינו לקח דווקא במספר הזה לזכור שאין מושג של ייאוש. כל הזמן המספר 318. אז מה קרה? ייאוש זה 317. תוסיף על זה אלי, תוסיף את הקדוש ברוך הוא אחד, תוסיף מלמעלה, ואז מה יש לך? אליעזר, יש לך גימטריה של 318. וללמד אותך שהשם יתברך עוזר מכל דבר שחושב האדם להתייאש, בא הקדוש ברוך הוא ומציל אותך. דבריו הנפלאים של רבי צדוק. אומר רבי צדוק, ועכשיו בוא נראה את הסיפור של האי סבתא, באה סבתא, ואומרת לו, תשמע, גנבו לי קרשים. העבדים של ריש גלותא גנבו לי קרשים. מה עושים? ראיתי במסתמות, גנבו קרשים. אומר, אין בעיה. אומר לה, תשמעי, לא צריך לתת לך שום דבר. את רוצה לפרק את הסוכה של ריש גלותא? בשום פנים ואופן לא. אומרת לו, הסקנה, תשמע, אני נכדה של אברהם אבינו, יצא לי מלחמה, 318. שואל רבי צדוק, מה אתה מכניס פה את אברהם אבינו? אומר, פשוט מאוד. לפי שאמרה הסקנה, שמה אתה סבור כרבי שמעון שאומר שמי שגזלו ממנו מתייאש, יש לו ייאוש ביילין, כמו שאומרת הגמור בבקה מקוף י' ד'. ובפרט ריש גלותא, שהעבדים שלו אנשים חזקים, אמרה לו, אני לא מתייאשת. למה אני לא מתייאשת? כי אני נכדה של אברהם אבינו שיצא למלחמה עם 318. אחד שיוצא למלחמה עם 318 לא מתייאש בשום מצב. לא התייאשתי. אמרת, לא התייאשת? בסדר גמור. לא חשבתי שהתייאשת. אבל לפרק את הסוכה, אנחנו לא נפרק. אלא מה? ניתן לך דמי עצים ותו לא. עד כאן דבריו של רבי צדוק הכהן מלובלין בסייעתא דשמיא. אם אלה הדברים, נוכל לומר דבר אחד. רבותיי, אין ייאוש. אין לנו מושג כזה של ייאוש. ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן, אומר רבת עין, מה זה 75? ביטחון. אברהם אבינו יצא עם ביטחון לכל מקום. אדם שבוטח והבוטח בשם, חסד יסובבנו. כי חסדך השם עלינו כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה מייחל הקדוש ברוך הוא ככה, הקדוש ברוך הוא מניק לך. אין לך מה לדאוג. כי זה היסוד שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו. אברהם יצא לדרך. אין ייאוש ב-75. אמר על זה הרב דינר. למה בגימטריה 75? מה יהיה בגימטריה 75? אחד שיש לו מידת הביטחון לא שואל למה ולא שואל מה יהיה. מה יש לו?
אני עם הקדוש ברוך הוא, אני הולך עם 75, אני יש לי 318, 75 זה ביטחון, 318 זה אחד מעל הייאוש, זה אליעזר, זה אלי שעזר בכל מצב ומצב, אלה הדברים שכתובים שם. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה לדבר ממש דקה אחת ולא יותר, כמה דקות לפני שאנחנו מסיימים. רבותיי, כמה פעמים ביום אנחנו אומרים את המילה מתיר אסורים? כמה פעמים ביום? אם עד היום לא ספרתם, אז בואו נעשה ספירה. אתה קם בבוקר, אומר ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מתיר אסורים. זה אחד. שתיים, פסוקי דזמרה. מה אתה אומר פסוקי דזמרה? יש לך, נותן לחם לרעבים, השם מתיר אסורים, השם פוקח עיוורים. זה הפעם השנייה. הפעם השלישית, לפני 18, מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו ישראל. ואחרי זה מה? שלוש פעמים בעמידה, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים. יפה מאוד. אז כמה יש לך ביום? כמה? שש, יפה מאוד. שבת, כמה יש? שמונה. למה שמונה? יש לנו מוסף, עוד ברכה, ויש לנו גם בנשמת כל חי. מה אתה אומר בנשמת כל חי? המעורר ישנים, והמקיס נדמים, והסומך נופלים, המציא החמים, והמתיר אסורים, שמונה. מה אתם מכוונים בבוקר? אתה קם בבוקר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מתיר אסורים. מה אתה מברך? על מה? על מה אתה מברך? שכבת במיטה, ומה קרה? היית עסוק בשינה? אסור. יפה מאוד. אז כתוב במפרשים, אדם ישן, אז הוא מה שנקרא, הוא מאובן, הוא לא זז, הוא כמו אסור בתוך השינה שלו, הוא קם בבוקר, ברוך השם, הכל עובד, הוא זז, ברוך השם, לא עבר לו אירוע ולא שום דבר, הכל עובד, ברוך השם, מתיר אסורים, בראבו. מה אתה מברך כשאתה מגיע לתפילת 18, מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמי רבים, סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים. מה אתה מכוון שם? כבר עשית את התרגילים של הבוקר. מה עכשיו? מה עכשיו? אז מילא אתה אומר לפני 18, אתה אומר מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים, זה קשור ליציאת מצרים. הוצאת אותנו מצרים, אתה לפני 18, מי כמוך בילי בשם. אבל מה אתה אומר ב-18, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה עשיתם עד 7 לאוקטובר? מה כיוונתם? מה עשיתם עד עכשיו? מה אתם מכוונים? סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים? מה אתה מכוון? אומר, אני שם יותר דגש על מקיים אמונתו לישני עפר. מה אתה מכוון? אתה אומר מתיר אסורים, מה אתה מכוון? כתוב בהלכה, מה? לא, כתוב בחז"ל, כשהיית ברחם של האמא שלך, היית בכלא? היית בכלא, יצאת משם. יפה מאוד, קדוש ברוך הוא שחרר אותך משם. היית בכלא, יכלת לצאת? לא. אני הוצאתי אותך משם, מתיר אסורים, בראבו. מה אתה אומר בפסוקי דזמרה? מה אתה אומר? נותן לחם לרעבים, השם מתיר אסורים. למי אתה מכוון אז? אבל אתם יודעים כמה אסורים יש? אתם יודעים כמה אסורים יש? כל בחורה שנמצאת בבית ולא מתחתנת היא אסירה. מוציא אסירים בכושרות, כל בחורה ובחור שלא מתחתנים הם אסירים. אסירים. כל אישה שלא נפקדת, אומר המדרש בריש ישרא בו עין א', אומר חזה ואתה אסירה ולא בזה, אלו עקרות שמסורות בבתיהם ועלובות ולא יוצאים. אין לה עם עגלה למי ללכת להראות לכולם את הבו גבו. אז מה היא עושה? יושבת בבית. אז היא אסירה. רווקה אסירה. חולה שוכב בבית, לא יכול לצאת. הוא לא רק חולה. סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים. למה? כיוון שאדם שנמצא בבית ושוכב במיטה 5 שנים או 10 שנים, הוא בכלא. הוא לא יכול לצאת. אם לא מוצאים אותה החוצה לבית חולים, הוא בכלא! יש על מי לכוון במתיר אסורים. יש על מי לכוון. כשאתה אומר בפסוק נותן לחם לרבים השם מתיר אסורים, יש על מי לבקש. אבל עכשיו יש לנו עוד יותר על מי לבקש. על מי לבקש? 220 עצורים נמצאים עכשיו, אני לא יודע איפה, במחילות שנמצאות בעזה, אלוקים יצילנו. אומרת הגמרא בבו בבשרה, שבי קשה מכולם. עדיף למות, אומרת הגמרא, משל להיות בשבי. שבי קשה מכולם, ילדים, תינוקות, נשים, חיילים נמצאים שם, השם ירחם. שבוי אחד נמצא בשבי של 4 המלכים, אברהם אבינו יוצא למלחמת עולם. 220 אנשים שמאות אלפי משפחות לא ישנות כבר 3 שבועות, 20 יום לא ישנות כבר בלילה.
מה עם הבן אדם? הוא חי, הוא מת, הוא פצוע, במה פצוע? אוכל, נושם, לקח תרופות, לא לקח תרופות. איפה הוא נמצא? מה קורה איתו? מת, אתה יודע, מת. אתה מדבר על שבועים, הם לא יודעים מה נעשתה איתם, אנחנו יודעים מה זה. עם שלם נמצא מאחורי שבועים. מתי אחינו כל בית ישראל, תונים בעשרה בשבעה, מבקשים מהקדוש ברוך הוא. מוציא אסירים, אתה מבקש. רבותיי, שימו לב. אמר ליהודי דבר יפה מאוד. יש דבר שנקרא תנו עוז לאלוקים. שמעתם פעם את המושג תנו עוז לאלוקים? מה זה תנו עוז? תן לו כוח. הקדוש ברוך הוא צריך ממך כוח? אתה מבקש ברוך אתה השם, הוא נותן לעייף כוח. אתה נותן לו כוח? מה זה אתה נותן עוז לאלוקים? תן לו כוח. יצחקת אותי. תיתן לו כוח. איך אתה נותן לו כוח? אתם יודעים איך נותנים לו כוח? שאומרים לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול. רק אתה יכול. אף אחד לא יכול להוציא. רק אתה, זה תנו עוז לאלוקים. אמר לי יהודי השבוע, דבר יפה. הוא אומר, שהיינו קטנים, היינו מקבלים מאבא, היה נודע סוכריות. אני מדבר אתכם לפני 80 שנה. בשנת שין, לא היה סוכריות בירושלים. אז מה נתנו לילדים שעשו במעשה טוב? נתנו קוביית סוכר. היה סוכר קוביות. זה היה... זה היה סוכריות, זה נתנו מתנה. תדע את המשנה, תקבל קוביית סוכר. בראבו. אומר, מה עשינו? אם קיבלנו כבר שתי קוביות סוכר, גם בבוקר שהלכנו לבית ספר, גם שהזכרנו לחזור הביתה, גם שחזר למשנה, בערב אבא בחן אותנו. ואבא אומר, אבא תן לי סוכריה, תן לי איזה קוביית סוכר. מוטה, קיבלת בבוקר שהלכת, וקיבלת אחרי צהריים שחזרת. לא נתן לך סוכריה. על הקופסה על השולחן יש קופסה סוכריות, יש קופסה על השולחן. ואתה רוצה לאכול? ואבא אומר, לא. אז מה עושים? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה אבא ייתן לך? היום ברוך השם לכל אחד יש פלסטיק עם מים. פעם לא היה, אז אמרו מה ברכה לבטלה? פאק, בפנים. יופי, זה נקרא תנו עוז לאלוקים. רק אתה יכול! רק אתה יכול לתת לי סוכריה! אתה נותן כוח! אם אנחנו נחשוב שמישהו ישחרר את האסירים האלה, הוא יחשוב שקטר יעזור לנו, או סיסי ושמחי, או פוטין, או מי שאתם רוצים, זה יישאר תקוע עד זיבולה בטרייטה. אם אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא דבר אחד, אבא, רק אתה יכול, כי השם מתיר אסורים. רק אתה, אבא, אנחנו לא סומכים על אף אחד, לא על ביידן ולא האוסר שלו, לא יודע איך קוראים לכל הקבוצה הזאת, ודאי לא על אלה שנמצאים פה, אין לנו לסמוך על אף אחד. רק אתה, אתה אבא, אתה מתיר אסורים. רק אתה יכול לחלץ אותה מן המיצר. ריבונו של עולם, אתה מתיר אסורים. אתה הכוח שלך. כמו שאנחנו מתפללים על שידוכים, מוציא אסירים בכושרות, ועל אנשים שהם עקרות, מוציא אסירים. אותו דבר גם אתה. רק אתה יכול. תנו עוז אלוקים. שניתן לקדוש ברוך הוא את הכוח ונאמר, אבא, רק אתה יכול. אף אחד לא יכול חוץ ממך. זה הכוח שיגאל אותנו. רבותיי, יום יום הדילולה של רחל אמנו. יום הדילולה של רחל אמנו, כולנו מכירים את הפסוקים. בואו נקרא בפרק למד א' בספר ירמיה, הפרק שקראנו אותו בראש השנה, אומר לנו הנביא בתחילת פרק למד א', רבותיי, כה אמר השם מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל, מרחוק השם נראה לי, נראה לך מרחוק, אבל אהבת עולם מבטיח, על כן משכתי חסד. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם. ואיך נגמר העניין? אומר הנביא כאן בפרק למד א', אומר הנביא, כה אמר השם, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם כי איננו. על מה היא מבכה? על בניה כי איננו. מה זה בניה כי איננו? השבועים שלא נמצאים. אמר אדמו"ר מקלויזנבורג, על בניה כי איננו, זה ילדים שעזבו את הדרך, על בניה שלא ממשיכים בדרך של רחל אמנו. כה אמר השם, אומר הקדוש ברוך הוא לרחל אמנו, מני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי אשכר לפעולתך, ויש תקווה לאחיתך, ושבו מארץ אויב. הקדוש ברוך הוא מבטיח שהם יחזרו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך, אל תאבדו תקווה, אתם בידיים של הקדוש ברוך הוא. ומה יהיה אז? ושבו בנים לגבולם. הבנים יחזרו הביתה. רבי יהודה הלוי כותב בפיוט שאמרנו אותו בתשעה באב. מה אמרנו בפיוט? ציון, הלא תשאלי לשלום אסירייך.
אומר הנביא בזכריה, שובו לביצרון, תגיעו חזרה לעיר המבוצרת, לירושלים, עיר הקודש, אסירי התקווה, שלא נאבד את התקווה שלנו, התקווה שהקדוש ברוך הוא כל יכול, ויכול להתחלץ אנשים, גם מתוך הבונקר הכי נמוך שנמצא בתוך הבורות בעזה, קדוש ברוך הוא מה יכול, השם מתיר אסורים, אתה, תנו לו, תאמרו לו, רק אתה, רק אתה, רק אתה, רק אתה, תבקש ברוך אתה השם, פוקח עברים, ברוך אתה השם מתיר אסורים, השם מתיר אסורים, השם פוקח עברים, אתה מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים, מחיה מתים ברחם, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, תנו עוז לאלוקים, תנו כוח, האמינו בתקווה, כמו שכתוב בפסוק, שובו לביצרון, אסירי התקווה, אנחנו כולנו בתקווה, שהקדוש ברוך הוא יחוס וירחם עלינו, ישפוך את חמתו על הגויים, שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מרנה בן הקשיא אומר, בחוץ דקות ישראל, לפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אז איך עובד למען צדקו? ידי תורה וידיו.